שלום לכם, זה הפרק השלישי שלי במיינקראפט. היום נלמד איך להכין משין-גן מכדורי אש. ככה זה נראה בכללי. שמתי פה את העיצוב למטה כי זה מי שעומד מת תוך שנייה. וככה זה פועל. כדורי אש זה שורף כפרים בשנייה. אבל אם אתה מפעיל את זה, אני אראה לכם איך לבנות את זה. זה ממש פשוט, זה ממש קל לבנייה וממש חמוד. רגע, אני אסדר לי פה שיהיה לי קל. החומרים ממש לא נדירים, רק כדורי אש. במי שמשחק בסרווייבל אתה יכול לשים שם קריפר, הכל. אני לא אראה לכם איך עושים מטרה כי זה סתם ארוך ומעצבן, אבל אני אראה לכם שזה באמת הורס דברים בקלות. אוקיי, נבנה את זה כאן. בשביל הבנייה צריך סטון, צריך רדסטון טורץ', צריך לבר, צריך רדסטון כמובן, וצריך דיספנסר. אוקיי, בהתחלה מתחילים 1 באמצע, ואז אתם שמים 1, 2, 3, 4, 5, וגם בצד השני 1, 2, 3, 4, 5, ואתם שמים, סופרים כאן 1 לא, 2 לא, 1 כן, 3 כן, 4 כן, 5 כן, 6 כן, 7 כן, 8 כן, 9 ו9 כן. ואז אתם לוקחים כאן באמצע, אתם רואים פה באמצע, לוקחים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ואז אתם רואים ב1, 2 בשלישי אתם עולים ככה 1, 2, לא, אתם עושים 1 כאן, ואז אתם עולים פה ברביעי, אתם עולים 1, 2, וגם פה 1, 2, ואז בשני אתם עושים 1, 2, 3, ככה, ואז 1 זה כאן, שיתחבר באחרון, ואז גם פה 1, 2, 3, ו1 כאן. אתם שמים כאן לבר, ואז כאן לבר, וגם כאן לבר. ואז אתם לוקחים את הרדסטון, שמים פה, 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 כאן, ככה, בכל אורך פה, גם פה, גם פה, פה לא, גם פה, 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 ופה. לוקחים רדסטון טורץ', שמים כאן, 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 וכאן. נחדד את זה שלא יפריע לנו בינתיים. לוקחים כדורי אש, אני אשים 1 בכל מקום. דקה, אני קודם אראה לכם שבאמת הורס דברים. סתם לבנה כאן דברים. רגע, בואו נעשה את זה שנראה לכם גם איך זה מתפשט בשריפה. ניקח נראה לכם שזה הורס דברים ואני לא סתם מרמה אתכם. ככה זה יספיק לנו. ניקח עכשיו כדורי אש פה, נשים ככה הכל, נשים בכל אחד אחד, זה יספיק לנו בינתיים. בכל אחד אחד בינתיים.
גם כאן נשים אחד. ועכשיו בוא נבדוק אם זה פועל. באמת עובד. זהו, נגמר הכדורים, ואתם רואים זה לאט לאט מתפשט והורס את הכל. זה התוצר הסופי. תודה שצפיתם. אשמח לקבל לייק ותגובות. ותודה, נחמד. היה נחמד.